שחר, היום מושק רשמית אייפון 15 בישראל על שלל הדגמים שלו. היום הבאנו את הדגם הזה והיקר, צריך לציין. כן, זה אייפון 15 פרו מקס טיטניום, קצת יותר מ-1,000 שקל למילה ו-6,200 שקלים ככה. ופה יש את הגלקסי זי פולד 5, שהוא למעשה באותו מחיר. אפשר להגיד שהם המתחרים הכי גדולים? הם הכי גדולים וגם הכי יקרים בשוק היום. פה את יכולה לראות בתמונה, האייפון עבר אוטומטית למצב פורטרט, כי הוא זיהה פנים, אז הוא טשטש את הרקע יותר, והסמסונג לעומת זאת לא החליט בשבילי, אז יש את זה, אבל אין את האפקט של הטשטוש של הרקע. מה מבחינת חדות התמונה? באייפון, בגלל הזום האופטי הארוך יותר, אז הוא בהחלט נותן יותר פרטים כשמסתכלים לרחוק. האייפון בהחלט מנצח. אם אני עושה זום לפינות של התמונה, אפשר לראות שהאייפון יש לו מין עיוות בעדשה בקצוות, זאת אומרת, גם כשתיקון עיוות מופעל, כן? לפולד לעומת זאת אין את זה. אז במצלמה הרגילה אין ממש מנצח מובהק. כן, לכל אחד יש את החסרונות שלו. הבאתי מה הטמפרטורה. אז כרגע 29 מעלות. הפעלתי פוליקם, אני אעשה מין מודל תלת-ממדי כזה, עכשיו אני אתן לו לאבד, ובזמן שהוא יעשה את זה, אנחנו נראה כמה הוא מתחמם. כבר אני רואה ב-38 מעלות, כמעט 39, רק התחלנו, כן? עכשיו אני אתגר אותו עוד קצת. מדדתי מקודם אזור מאוד גדול בבית, זה דורש הרבה כוח עיבוד. אז הגענו למקסימום של 40 מעלות עכשיו, שבחוץ 33 מעלות, אז תוסיפי ל-40 את שאר המעלות. מגיע פה לחום לא נורמלי. מה המשמעות של החום הזה שהוא פולט? תראי, אחד, זה מפסיק לעבוד. מאוד לא בריא, לא לסוללה, וגם לא לבן אדם שצריך לגעת בזה, כי זה יכול להגיע, אני הגעתי ל-48 מעלות, זה מתקרב כבר לקביעה קלה. עכשיו, לפולד, טמפרטורת ההתחלה שלו היא 32 מעלות. עכשיו, אם אני מאמץ גם את הפולד, הוא לא עבר כרגע את ה-35 מעלות. הפולד הרבה יותר יעיל טרמית. אז הפעלתי את אותו משחק. המסך הדי מרובע פה חותך את הקצוות. ועוד שהאייפון מציג את זה כמו שזה אמור להיות מוצג. תכלס הם מגיעים לאותן תוצאות בדברים שעובדים על שניהם, אבל במה שמיועד רק לאייפון, זה יהיה הרבה יותר טוב. האייפון מצליח להחזיק קצת יותר זמן. בוא נגיד ששניהם בכיף יעשו את ה-10 שעות של מכשיר פעיל, ובערך 5 שעות מסך שאת ממש משתמשת בו. מה התוצאות? למרות שהמחיר שלהם זהה ב-6,200, התצוגה נראית אותו דבר, אותה בהירות. המצלמה, האייפון קצת יותר מוצלחת. הסוללה, אותו דבר. אני אוהב יותר את הקטע המתקפל, מאשר פשוט מכשיר אחד גדול עם כל הבליטות האלה שלו.